באנו ליהנות, ושלום לארז שלו העוסק בכישורים אישיים. שלום רב. אהלן, וכמובן הצטרפה אלינו לשולחן כוכבת הכבוד שלנו, ספיר. וספיר שלנו היא בחורה צעירה. היא בעצם סיימה עכשיו צבא, התחילה את החיים שלה. אתה יודע, עד עכשיו זה מסגרות, נורא קל לנו, פחות או יותר. לא קל, אבל יותר קל, כי אנחנו יודעים... בדיוק, אנחנו בתוך התבניות, אנחנו יודעים גן, בית ספר, צבא, ועכשיו הים הגדול, החיים והבעיות שלו. בדיוק, החופש הגדול. נורא מפחיד. נכון. יש פה בעצם מעורבות. מצד אחד אתה אחראי לגמרי על החיים שלך. עד עכשיו תמיד היה מי שיכוון, אם זה מורה, מפקד, לא, מורה גם חוקים, אתה חייב לעשות, אתה יודע, זו מסגרת. נכון, החוקים היו מאוד מאוד ברורים, ועכשיו פתאום אתה אדון לעצמך. מצד אחד יש חופש אבסולוטי, או כמה שיותר אבסולוטי, מצד שני זה מביא איתו גם 100% אחריות. זאת אומרת, כל מה שאתה אומר עכשיו וכל מה שאתה עושה עכשיו, בסופו של דבר או שאתה מרוויח, או שיש איזשהו מחיר סביב העניין הזה. הכי קשה זה להחליט, אני חושב. לאן אני הולך? מה אני בוחר ללמוד? מה אני רוצה בכלל? יכול להיות שמה שאני רוצה זה לא משהו שאני אוכל לחיות ממנו. נכון, נדבר באמת בהמשך על עבודה, ובאופן כללי אתה צודק, קבלת ההחלטות פה היא, אני חושב, העניין העיקרי. בעצם אנחנו צריכים להגיע למצב שבאי ודאות, בתחומים שאנחנו לא מכירים, בלי שתהיה יד מכוונת, להתחיל להקשיב ללב שלנו, להקשיב לראש שלנו, וזה קורה בזמן שההורים, חברים טובים, חברים שהשתחררו לפנינו, כל אחד יודע מה טוב בשבילנו, אחד אומר בוא לטיול, אחד אומר אתה חייב להירשם, הסמסטר מתחיל מיד. אל תבזבזי זמן, בשביל מה לך לנסוע, תתחילי. מה קרה לך, מה הולכת לזרוק את החיים שלה? קו הזינוק, העירייה השתחררה ואתה חייב להספיק כמה שיותר מהר. אז אני רוצה להגיד באופן כללי, אחד, להוריד קצב. אחלה שאנחנו... אל תקשיבו, תורידו קצב, לכו על הקצב שלכם. בדיוק, לשמור מה המטרונו, מה הקצב הפנימי שלך, איך אנחנו יודעים אם אנחנו בקצב הנכון, אם הראש אומר כן והלב אומר כן, ביניהם יש איזשהו איזון פנימי, סימן שלשם אנחנו צריכים ללכת. דרך אגב, היתרון הגדול בגיל הזה, שיש גם עוד 2 לעשות טעויות. נכון. אז תנסה קצת למלצר, ותנסה קצת עבודה כזאת, וקצת במשרד עורך דין, וקצת באיזושהי עבודה אחרת, ואולי לנסות משהו עצמאי. לא, זה גם לא נורא. זה גם לא נורא. לא קרה כלום. אז בחרתי בדלת הזאת, ולא היה טעים לי, ולא היה נחמד. למדתי, גדלתי, אני מבין שזה לא בשבילי. את מרגישה ככה שאת מבולבלת, מפוחדת, או שכל השיחה הזאת זה לא ספיר? אני עובדת, באמת, אני החלפתי עבודות בזמן האחרון, כי לא ידעתי מה מתאים לי. ועכשיו כזה לאט לאט אני יותר מפוקסת על עצמי, אבל עדיין, אני לא יודעת מה למשל יתאים לי ללמוד. אז אני חייב להגיד איזה משפט אחד לגבי הלימודים. יש איזושהי אמירה מאוד מאוד ברורה של החברה והנורמה החברתית, שחייבים ללמוד ולעשות תואר, ואם אפשר גם בעריכת דין, או מנהל עסקים, או איזשהו משהו כזה. אז באמת, איך בוחרים נכון? איך יודעים? 3 מעגלים שצריכים להסתנכרן אחד עם השני. אני צריך לשאול את עצמי, לאן הולכת התשוקה שלי? מה אני אוהב? אני אוהב מחשבים, אני אוהב בני אדם, אני אוהב לתת שירות, אני אוהב אומנות. זה המעגל הראשון. אם אני אוהב כמה דברים? אז בואו נתמקד באיזשהו תחום שהוא טיפה יותר גדול. כמה דברים שנמצאים תחת כותרת אחת. זה 1. 2, האם אני מאמין בצורה ריאלית שאני יכול לעשות את זה מאוד מאוד טוב? והמעגל השלישי, מה לעשות? צריך גם להתפרנס. האם אני מאמין ויודע שאנשים בתחום הזה שעושים את זה נהדר, מרוויחים שם כסף? אם זה התשוקה שלי, ואני חושב שאני יכול לעשות את זה טוב, ואני יודע שאפשר להכניס שם כסף, 3 התשובות הם כן, זה כיוון שאליו אני רוצה ללכת. גם אם הסביבה וההורים אומרים לי, עזוב, זה לא יעבוד, זה כן יעבוד. בסוף המוצלחים ביותר, תשמע אותם אומרים שמתוך אהבה הם פועלים, וזה המצפן הכי נכון שלהם. אם הלב הולך לשם, לך אחרי הלב. בדיוק. וגם, כמו שאמרת, אפשר לטעות. נכון. אפשר לטעות. אפשר לטעות, שום דבר לא יקרה. שום דבר לא יקרה, ואני רוצה גם להגיד לך, עם זה אני אסיים, זה מרוץ, וזה מרוץ מטופש. נכון. כי בסופו של דבר כולם עומדים על הרגליים, כולם הולכים, אז יש אחד שהלך בגיל 11 חודש, ואחד שהלך בגיל 1 ו4 חודשים. אבל עד גיל 2 כולם הלכו. ומגיעים לאותו מקום בסוף, גם בדיוק. אז אם תמצאי את העבודה שלך. 3 שנים זה עדיין נחשב בגיל שלך יש עוד זמן. ספיר, זה חיים שלמים עוד לפנייך. ארז, תודה רבה שבאת אלינו. תודה, בהצלחה. תודה רבה.